טוב איטלי. חברים, תודה, לא עכשיו. שלום ליכוד, שלום חיפה, מכובדיי כולם, כיף להגיע לכאן, יש כאן אווירה נפלאה, ואנחנו אוהבים אתכם ומודים לכם שבאתם. בהחלט, מכובד. מכובדיי, אני רוצה לשתף אתכם בתחושות שלי. השבוע, לפני יומיים, ביום שכל התקשורת מדברת על הנושא המשפטי, ראש הממשלה נתניהו וועדת שרים ליוקר מחיה החליטה סופית שהמתווה שהצעתי של החוק, של מה שטוב לאירופה, טוב לישראל, נכנס לתהליכי חקיקה. אני יושב בישיבות בראשון, בישיבות הממשלה ובישיבות עם ועדות השרים, יחד עם ראש הממשלה, בעשייה, בפיתוח, מקדמים את הכלכלה, את הביטחון, את כל הנושאים של סדר היום, אבל זה לא מופיע בתקשורת. זה לא נמצא בתקשורת. חזרתי שבוע שעבר מגרמניה, ישבתי עם שר האוצר ושר הכלכלה ואפילו הקנצלר הגרמני. הם רוצים לעבוד איתנו, הם בפאניקה ממה שקורה לתעשייה שלהם, הם צריכים חדשנות, הם לא יודעים לייצר חדשנות, ואנחנו בראש סדר העדיפויות שלהם. אותו דבר בסינגפור, ואותו דבר בהודו, ובמרוקו, ובווייטנאם, ובארצות הברית. כולם מבינים שלישראל יש הרבה מאוד מה להציע, והם מסתכלים דרך כל הרעשים שפה בערוצי טלוויזיה, הם לא רואים את זה, הם רואים את הקשר שמתפתח עם ישראל. אתם בוודאי שמעתם לאחרונה שראש הממשלה, יחד עם אמריקאים, מקדמים מתווה של כמו תעלת סואץ כזה, מאודו, דרך המפרץ, דרך ערב הסעודית, כאן לחיפה, בדרך לאירופה, ציר אסטרטגי שיש לו משמעויות פוליטיות חסרות תקדים לחיזוקה של מדינת ישראל, לביטחון וכלכלת מדינת ישראל. לא שמעתם את זה הרבה בתקשורת, על ההתפתחות של הסכמי אברהם. בעזרת השם אולי בקרוב לסעודיה, לנרמול היחסים, לא מדברים על זה בתקשורת. אז אני אומר לכם, אנחנו עסוקים בעשייה. אנחנו בממשלה, יחד עם השותפים שלנו בכנסת, מחוקקים חוקים ומקדמים עניינים, ואתם לא שומעים את זה יותר מדי בתקשורת. יש לנו אופוזיציה חדשה, ישנה, בעלי הון, אנשים, הקמפיינרים הכי טובים בעולם, כל התקשורת שמגויסת מנסה לשבש לנו את החיים. אבל יש לי חדשות לא טובות בשבילהם. אנחנו לא מתרגשים מזה, לא מפחדים מהם, נמשיך להצליח ולנצח בקלפי. עוד אנחנו מדברים, נדרשתי ללכת הצידה, כי בערוץ 13 מדובר על קמפיין גדול, ענק, של חברות המזון שרוצות ללכת לי ולנתניהו על הראש בגלל שאנחנו מעבירים להם חוק שיפרק את המונופולים ואת הקרטלים. אז גם להם יש לי חדשות, אני ממש לא מפחד. תודה לאל, נמשיך לעבוד בשקל לשנה, נמשיך לשרת אתכם, ואף אחד לא יניע לא אותי, לא את ראש הממשלה ולא אתכם מלנצח בקלפי. מכובדיי, אני את יניב, את אלי ואת כל הרשימה, את חנה, את כל החברים האחרים, מכיר תקופה ארוכה. ויניב, אני חייב לומר לך, שיצרת נבחרת, נבחרה בבחירות, אגב, לרשימות אחרות אין בחירות דמוקרטיות. אצלנו בליכוד, כולנו נבחרים בחירות דמוקרטיות. רשימה שמה שמאפיין אותה, מה שטוב בה, זה אתם לא הייתם. לא הייתם במחדל הגדול של חיפה בשנים האחרונות. אני רוצה לומר לכם, אני הייתי ראש העיר ירושלים. אגב, לא בין השלוש הגדולות, פי שניים גדולה מתל אביב, פי שלושה גדולה מחיפה, ויש לי פרספקטיבה. ואני אומר לכם שאחד הכשלים הגדולים זה חוסר ההקשבה
שהייתה פה בחיפה עשרות בשנים. עשרות בשנים היא לא התחברה למפלגת השלטון, לא מתכתבת, לא מדברת, לא יודעת לבקש. חיים באיזה פנטזיה שבסוף, לצערנו הרב, מי שמשלם את המחיר זה תושבי העיר. והרעיון של... אני אהבתי את הסלוגן, להחזיר את הכוח לחיפה. אני אומר לכם, עדיין לא ברור מי יהיה פה ראש עיר. ברור לי לחלוטין שליכוד חזק בחיפה זה אחד הכלים החשובים ביותר, החשובים ביותר שיהיה לראש העיר, לדעת להתכתב עם מפלגת השלטון. כי כשהחברים שיושבים פה על השולחן דופקים לאופיר כץ, או לקלנר, או כמובן ליולי או לי בדלת, קודם כל הדלת פתוחה. דבר שני, כשאנחנו מגיעים לכאן, הם קשובים לנו. זה הולך לשני הכיוונים. אין נכס גדול מזה לחיפה. ולכן, אני לא שמעתי כרגע שהתקבלה החלטה מה אנחנו עושים לרשות העיר, אבל דבר אחד חשוב, הפתק מחל, הליכוד בראשות יניב בן שושן, זה מפתח להצלחה. עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד דבר, כן, חשוב. אני ראיתי תופעה שאני פחות אוהב אותה במדינה, שבהרבה מאוד ערים, לצערי הרב, המחאה מבלבלת לאנשים את החושים, והם רוצים להניש את מפלגת השלטון. לא קשור לכלום. גם אם יש לנו אנשים טובים, ויש לנו תודה לאנשים טובים, הם לא חושבים מה טוב לעיר, הם חושבים, לצערי הרב, בצורה אחרת לחלוטין. ואתם יודעים מה התרופה לזה? לא להתבלבל. לקחת את כל הליכודניקים ולהצביע מחל למועצה. לשים את מחל בעדיפות מאוד מאוד גבוהה. ואני אומר לכם מה תהיה התוצאה, בעזרת השם, שנצליח להכניס כמה שיותר חברי מועצה לעיר, הם יהיו מפתח לעיר. כל ראש עיר שיבוא, יידרש להתחשב בסדר יום של הליכוד, בסיעת הליכוד, בשרי הליכוד, בחברי הכנסת של הליכוד, וככה אנחנו ביחד, אתם, חברי המועצה ואנחנו, נביא הישגים לחיפה. לסיכום, אני מתחייב לעזור לכם, יניב ואלי, לכל הרשימה, ואני אומר את זה בשם הממשלה כולה ובשם כל חבריי, כמובן בליכוד, אנחנו מתחייבים לעזור לכם להצליח, לעזור לחיפה להצליח. ואני אסיים ממש בלאחל לכולכם, לכולנו, שתהיה לנו שנה קודם כל של הישגים, שנה של בריאות, שנה של יותר אהבת חינם. שואלים אותי, הרי אני לא חושב שיש כמעט מישהו שמפגינים לו יותר מאשר ממני, בכל הזדמנות, בכל מקום, בכל העולם. ואתם יודעים מה אני עושה עם המפגינים והחברים האחרים שמפגינים לי מחר בבוקר בבית, אלה שנמצאים שם בחוץ? אני אוהב אתכם גם. אנחנו מלאים אהבת חינם, מחפשים לשרת את כל העם, לא מחפשים חלילה את הפיצולים. כחסיד של הרב מרדכי אליהו, זכר צדיק לברכה, שאהבתי אותו מאוד, ממנו למדתי, הוא היה איש של ארץ ישראל, תורת ישראל, הדבר הכי חשוב שהיה לו, אחדות עם ישראל. וכולנו מחויבים לפעול ככל שנוכל, גם צודקים וגם לאחדות עם ישראל. שיהיה לכולנו שנה טובה, ובעזרת השם שכולנו נעשה ונצליח. בעיקר אתכם, יניב, במועצת העיר. תודה רבה. תודה.